לקבל עוד תוירה. כל בחור כפי שהוא יתרוס וכפי שהוא יתחון ויברר וילבן. ליבי נלחס, חומר לפיינים כתוב בזוהר הקודש, ליבי נלחס. וככה הוא עצמו יתלבן, ככה הוא יוכל להגיע להשגות גדולות בחיים, ברוב ניס ובגש ניס. בזמן של שמחה אפשר הרבה לברך, לבקש. כתוב שבעל השמחה, לא יודע מי נקרא בעל השמחה, בשמחה הזאת הבחורים הם בעלי השמחה. אבל החוסנו בעל.